שימי עלייך, שימי על הראש שלך. אין שמש. אין שמש. מה קרה? קחי לבד, קחי. שימי לי עוד פעם, שימי לבובי על הראש. מה לעשות עם זה? מה? לבובי? טוב, הנה, תני לי. סבתא תשים על בובי. הנה, שימי אותו פה. אבל תני לי את הספר, כי חבל על הספר. אוי אוי אוי, מה קורה לספר? הנה, שים לבובי קרובה. אני שמתי כבר, מה את מורידה? כן. פלסטלינה? זה פלסטלינה, לכלוך של הפלסטלינה, טרי בציפורניים. פלסטלינה, פלסטלינה, נכון? חמודי, תשירי לו שיר כמו שנינה שרה לך. שושן את רוצה לשיר לבובי? את רוצה? אל תבכי, תגידי סבתא, סבתא שימי לו כובע על הראש. הנה הצלחת, את רואה? הנה הצלחת. אוי, קוקו, איפה הפנים שלו? קוקו. אוכל טוב? כן? אוכל. תני לו נשיקה. כך. לפתוח את האוכל?